שידושין דף ס"ג אנחנו מתחילים בסוף העמוד הקודם אמר אביי רבי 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 למרות שכרגע הם אפילו עוד לא הביאו שליש אז זה חל כי אדם מקדיש ומקנה דבר שלא בא לעולם. אז זה עוד האמורות. רבי דתניא כתוב בפסוק לא תסגיר עבד אל אדוניו. לא יכול להיות שמדובר כאן בעבד שאדון שלו כבר שחרר אותו כי התורה לא הייתה קוראת לו עבד אז במה מדובר? רבי אומר בלוקח עבד על מנת לשחררו הכתוב מדבר ולכן קוראים לו עבד וכיוון שהוא התנה איתו את זה מראש, זה חל. איך אדמי, אמר רב נחמן ברית סוקרון וכתב לי, כשאקח איכה, הרי עצמך קנוי לך מעכשיו. רב מאיר לתניאו, האומר לאישה, הרי את מקודשת לי, לאחר שאתגייר, לאחר שתתגיירי, לאחר שאשתחרר, לאחר שתשתחרי, לאחר שימות בעלך, לאחר שתמות אחותך, לאחר שיחלוץ לכם ועמך אינה מקודשת. כי אין אדם מקנה דבר מקדש דבר שלא בא לעולם. רב מאיר אומר מקודשת. רבי יוחנן הסנדלר אומר אינה מקודשת, רבי יהודה הנשיא אומר מקודשת אבל מה, ומתם אמרו, אומר רבי יהודה הנשיא, למה אני אומר אינה מקודשת? משום איבה. מתי זה? כשהוא אומר את זה לאחות אשתו או כשהוא אומר את זה אל איש לאחר שימות בעלך, אז יש איבה. אבל שאר המקרים אין איבה אז הוא מודה באמת לרב מאיר. שאתה מראה היינו ונחשוב נאמר רבי יהודה הנשיא למה אבייה לא החשיב גם אותו? הוא אמר רבי אליעזר בן יעקב, רבי ורמייה, צריך להגיד גם רבי יהודה הנשיא. עולה הגמרא, היינו רבי, היינו רבי יהודה הנשיא. ונחס אבנה מרבי עקיבא דתניא, למדנו כך. אישה שאמרה, קונם שאני עושה, זה יהיה קונם לפיך. כך היא אמרה לבעלה. אין צריך להפר, למה? כיוון שבין כך כל המעשי ידיים שלה, משועבדים לבעלה. אז היא לא יכולה להכיל על זה נדר. רבי עקיבא אומר יפר, אני ממליץ לו כן להפר, למה? שמא תעדיף עליו יותר מן הראוי לו. אם משועבדת לו עד חמש סלעים שתי ביהודה, זה משועבד לו, אבל אם היא תעשה יותר, העודף לה. אז אם כן הנדר יוכל לחול, אומר לו רבי עקיבא תפר. אז לכאורה, רואים שהיא יכולה לדון נדר על דבר שעוד לא בא לעולם. עונה גמרא, זה לא ראיה, למה? או איתמר הלא אמר אבו נברי לרבי יהושע שמדובר באומרת תקדשו ידי עושה לא והידיים האלה יתנעו בעולם לכן אומר רבי עקיבא הנדע יחול. אומרת המשנה אומר לאישה הרי את מקודשת לי על מנת שאדבר עלייך לשלטון. דבר עלייך לשלטון לעשות לך איזה משהו. ואעשה עימך כפועל ובאמת בסוף דיבר עליה לשלטון ועשה עימה כפועל מקודשת ואם לאו אינה מקודשת. למה היא מקודשת אם כן? אמר ריש לוקיש לא והוא שנתן לה שווה פרוטה. מה כתוב בדברי ריש לוקיש לא האלה? זאת אומרת בעצם כבר הזכרנו למעלה את הנושא. האם כשאדם לוקח פועל ישנה לזכות מתחילה ועד סוף. כשהפועל מתחיל לעשות את הפעולה כבר חייבים לו קצת ועוד קצת ועוד קצת ועוד קצת. ולמה לא משלמים לו מיד? כי זה נהיה מלווה. ובסוף חייבים לרחוב את הכל. באופן כזה, לפי המנדה אמר, ישנה לי זכירות מתחילה ועד סוף, אי אפשר לקדש בזה אישה. כיוון שהמקדש במלווה אינה מקודשת. אבל אם אתה אומר אינה לי זכירות אלא לבסוף, למשל פה, הוא אומר לה, אני אעשה עמך כפועל, בוא נגיד עבודה של יום, רש"י אומר פועל, פעולת יום אחד. אז כיוון שאינה לי זכירות אלא לבסוף, בסוף היום היא אמורה לשלם לו תשלום, זה עוד לא נהיה מלווה. ואז בתשלום תמורת שהיא תשלם, הוא מקדש אותה בזה. אז היא מקודשת. אז לכאורה, טענה שלנו סובר, שאינה לסחירות אלא לבסוף, ולכן היא מקודשת. בא ריש לוקיש ואומר, לא, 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 לא. ישנה לסחירות מתחילה ועד סוף, ובעצם זה מלווה. למה היא מקודשת? כי מדובר שהוא נתן לה שווי פרוטה, בתנאי שהוא גם יעבוד בשבילה יום אחד, או ידבר עליה לשלטון. כך אומר ריש לוקיש. ובסוף הסוגיה נראה מאיפה הוא לוקח את זה, שככה המשנה סוברת. שאיתם מה הוא בשכר לא? כנגד השכר הישיר של עצם העבודה שלו, היא לא תהיה מקודשת, כי זה נקרא מלווה. ואותניה. בשכר שהרכבתיך על החמור, שאו שבתיך בקרון או בספינה, מה שכבר היה אינה מקודשת. אבל בשכר שארכיבך על החמור, שאו שיבך בקרון או בספינה מקודשת. וחיטי מאוחנה יבוא וישלח כשווי יגיד שמדובר בליהיב לה. בדי אהב לה שווי פרוטה? לא כתוב ככה, ואו בשכר כאמר, ואו תניא מפורש, שב אימי מצבתא, היא לא רוצה להיות לבד. וקדש לך, שחוק לפניי, ריקוד לפניי, עשה אימי, כדימוס הזה, איזה מין בניין. שמין, אם יש בו שווי פרוטה מקודשת, ואם לא, ואינה מקודשת, וכי תאמו חנם, אבדי אהב לה שווי פרוטה. לא נכון, ואו שמין אותו כאמר. אז תשוב תדה ריש לקיש. אמר לך ריש, לא כיש. היי תנא ברוע של הבריתא באמת סבר אינה לזכירות אלא לבסוף ולכן היא מקודשת בעצם הסכר אבל תנא דידן של המשנה סבר ישנה לזכירות מתחילה ועד סוף ולכן אם הוא נתן לה שווה פרוטה מקודשת ואם לא לא שואלת הגמרא האם רישלוקיש מסכים שיש תנא שאומר שאינה לזכירות אלא לבסוף אז מה הידוך כדי רישלוקיש לוק מלמתית וישנה לזכות מתחילה ועד סוף ובדי שיגיד שהתנא שאומר שאינה לזכות אלא לבסוף ולא יאהב אמרו ומתנית ניקה יש לו דיוק מהמשנה, יש לו קושייה. מה הערד איתני על מנת? נתנה בשכר. שכתוב במשנה, אומר לי, שערי את מקודשת לי בשכר, שאדבר עלייך לשלטון. למה המשנה אומרת, על מנת? אה, אלא שמע מינה, כל על מנת יכל יאהב לה, הוא נותן לה פרוטה, וחוץ מזה הוא גם מתחייב שזה בתנאי שהוא ידבר עליה על לשלטון. מדויק. מפה יש לו דייק, שמדובר שהוא נתן פרוטה. אומרת המשנה, על מנת שירצה אבא. רצה אב מקודשת ואימ לה ואינה מקודשת. זה קצת בעיה, אם נשים לב. מה פירוש על מנת שירצה אבא? שכל החיים הוא לא ימחה? אז מתי היא תהיה מקודשת? אולי מחר הוא יגיד שהוא לא רוצה, כן? אז לכן צריכים להסביר פה. שרצה אבא הכוונה, שהוא לא מחה, ברגע שהוא לא מחה. היא כבר מקודשת, נראה. מת האב, הרי זו מקודשת. למה? מה, הוא אמר שהוא רוצה? הכוונה, הוא לא מחה. מת הבן, מלמדים האב לומר שאינו רוצה, וממילא יעקרו הקידושין למפרע, והאישה לא תזדקק ליבום. מתחילה הגמרא לדון. מהי אמנת שירצה אבא? מה הכוונה ירצה? אילא אם מאד אמר אבא אימה. האם היא מציעה? מת האב, הרי זו מוקדשת. למה היא מוקדשת? והלא אמר אין. אלא לה חייבים להסביר, אלא לה על מנת שאשתו אבא. מה הכוונה? שברגע שהוא שמע שאני אקדש את ה... את הבת שלו, והוא שותק, נגמר, חלו הקידושים אבל אם הוא לא ירצה, היינו שמיד הוא ימחה, לא יכלו הקידושים אז לפי זה אם מת האב, אה, אז הוא לא מוחה, הוא גם לא ימחה יותר, חלו הקידושים אי, hey, מסעיף, בואו נעבור למקרה השלישי, אם מת הבן, מלמדים את האב לומר שאינו רוצה. מה זה יעזור? אבל ברגע שהוא שמע של הקידושין הוא שתק, המאי והושעתי, כבר חלו הקידושין. אלא, מדובר שהוא אמר לה על מנת שלא ינחה אבא. לא על מנת שישתוק, אלא על מנת שאבא לא ינחה מתי, לא ינבואי. ולכן אם הבן שלו מת, אומרים לאבא בוא תגיד שאתה לא רוצה, תמחה ואז יעקרו הקידושים והיא לא תצטרך עימום. עכשיו, בריישה אי אפשר להסביר את זה. איך תסביר את הריישה? על מנת שירצה אבא, היינו שהוא לא ימחה, רצה אבא מקודשת, מתי היא מקודשת? הרי הוא לעולם ולא הייתי יכול למחות. אז ודאי לא מדובר ככה, אלא הריישה מדובר, שרצה אבא, הכוונה, על מנת שירצה אבא, על מנת שהוא ישתוק. ולכן רצה אבא, הכוונה שהוא מיד בהתחלה שתק מקודשת. ואם לאו, אם הוא לא שתק, אינה מקודשת. ואז מה ההמשך של המשנה? ואם הוא אמר לה על מנת שאבא שלך לא ימחה, אז כל עוד שאבא חי, הוא לא יכול, היא לא מקודשת, כי אולי היא ימחה. מת אבא, הוא כבר לא ימחה, הרי זו מקודשת. מת מתאבא, מלמדים את אבא למחות, לומר שאינו רוצה. או, אז מה יוצא? כאן? כנראה שבכלל תמה. היינו שהוא אמר לו על מנת שיבצא כוונה שישתוק. הוא מציא את אבי ספר בבחת תנאי, הכוונה שלא ימחה? תמוה. אמר רבי ינאי, אין. אין ברירה, ככה פשט במשנה. אמר ישלוק ישמם מינא לדרבי ינאי, שלשיטתו דחקינן ומוקמינן בת, מתניתין בתרי טעמה. היינו בשני אופנים שונים, אבל הכל יהיה על איבד אחד ולא מוקמינן בתרי תנאי ובחת טעמה, אפשר היה לפרש שהרישה והמשך המשנה זה שתי תנאים שחולקים. התנא של הרי שסובר, שכשאדם אומר לאישה על מנת שירצה אבא, בפשטות הכוונה, על מנת שישתוק ברגע הראשון. והתנא שלה, מציא את טבע הספר, זה תנא שחולק ואומר, שכשאדם אומר על מנת שירצה אבא, כוונה שלא ימחה. לא, לא אומרים ככה. רבי יוסף בר עמי אמר, לעולם אתה יכול לפרש את כל המשנה בחד תמה, בלי מחלוקת. למה תגיד? ומה יהיה על מנת שירצה אבא? לא הכוונה שתיקה, ולא הכוונה שיכול למחות לעולם ועד. אלא מנת שלא ימחה בה מכאן ועד שלושים יום. ואז זה מוגבל. ודימי, רצה האב, מה זה רצה אב? שהוא לא מחה בשלושים יום הראשונים, מקודש. ואם האב אינה מקודשת. מת האב, אז הוא כבר לא ימחה, הרי זו מקודשת. מת הבן בתוך השלושים יום, אלא אם האב לא לומר שאינו רוצה, בתוך השלושים יום. אומרת המשנה אדם שבא ואומר, קידשתי את ביתי ואיני יודע למי קידשתייה. הוא בא אחד ואומר, אני קידשתייה. נאמן. זה אמר אני קידשתייה, וזה אמר אני קידשתייה. שניהם נותנים גט. ואם רצו, אחד נותן גט ואחד כונס. אומר רב, מה שאמרנו שכשאדם בא ואומר, אני קידשתייה נאמן, הוא נאמן ליתן גט. כדי להתיר אותה לעולם. אבל אין נאמן לכנוס. למה? נאמן ליתן גט. אין אדם חוטא ולא לו, מה הוא ירוויח מזה שהוא ישקר? סתם. הרי הוא לא מתחתן עם האישה הזאת. אז כנראה שהוא אמיתי. ואין נאמן לקנוס, למה הם מייצרו תוקפו והוא לא באמת זה שקידש. רב אסי אמר אף נאמן לכנוס. למה? כי אני אומר, הוא לא יבוא ויגיד סתם שזה הוא, בגלל שיצרות תוקפו. הוא מפחד מאבא, הוא מפחד שאבא יזהר אותו, הוא יגיד לו זה לא אתה. הוא מודה רב אסי שאישה בעצמה אומרת נתקדשתי ואיני יודעת למי נתקדשתי. הוא בא אחד ואמר קידשתיה שאין נאמן לכנוס. למה? רשי בהמשך מבאר, בגלל שפה הוא לא מפחד ממנה, הוא אומר אם היא תקלוט, היא תשתף איתו פעולה, אם הוא ימצא חן בעיניה, אף על פי שהיא יודעת שלא הוא זה שקידש אותה, היא רוצה להתחתן, ואז היא אולי יצרם תוקפם, לכן אני לא מאמין. תנאו, המשנה למדנו, רצו אחד נותן גט ואחד כונס. תשוב תדרה, אמר לך רב לא, זה לא קושייה עליי, למה? שייני עתם דכיוון דאי כי אחר בעדי. זה אומר, ההוא צועק שהוא קידש, איך אני, אם הוא משקר הוא יפחד, ירתו ירטוט אמירתת. לכן אני מאמין לו והוא יכול גם לכנוס. והשני, שבאמת לא קידש בסוף, נתן גט. תניא כבוסי דרב אסי, קידשתי את ביתי ואיני יודע למי קידשתי ארובה אחד, ואמר קידשתי אף נאמן לכנוס. כנסה ואחרי זה בא אחר ואמר אני קידשתי, לא כל אמנו לא אוסרה עליו. לעומת זה האישה שאמרה, נתקדשתי ואני יודעת למי נתקדשתי, הוא בא אחד ואמר, אני קידשתי. אין נאמן לכנוס, למה? מפני שהיא מחפה עליו. כי הוא מוצא חן בעיניה. טוב. היא באה היה להוא, כשאמרנו שאבא נאמן להגיד, קידשתי את ביתי. אבל אין עדים. אי אז החזקנו שהיא מקודשת, אחר כך היא זינתה. מה הוא לסקול על ידו? רב אמר, אין סוקלים, רב אסי אמר סוקלים. רב אמר אין סוקלים כי אימנר רחמון אל אב לאיסורה אבל לגבי כתוללו אין אבסי אמר סוקלים לכולה מילתא אימנר רחמון אל אב עומר אבסי הוא מודינה ואומרת נתקדשתי שאם היא מעידה על עצמה אין סוקלים ואמר אבסי לכאורה אנש מעט את ידידי הם מאוד מוזרים הם מרפסון רפסון איגררה אומר הם משברים גגות ועליות שמי שלא מבין זה נראה לו קשה מאוד למה? למה זה לא מובן? ומה במקום שאם בא לכנוס, כונס. זאת אומרת, אתה לא כזה לוקח ברצינות את דברי האבא לחומרה, שהוא אומר קידשתי. אתה אומר, אם יבוא מישהו, יכנוס. בכל אופן, אמרת סוקלים, מקום שכשהיא בעצמה אומרת, התקדשתי, ואם בא מישהו לכנוס, אין כונס, כי כן אני לוקח מאוד חמור את דבריה. אין עוד אי שסוקלים, ככה יקשה המקשה. אומר רב אבל זה לא צודק, ולא יהיה. לאב הם לרחמונת. לכן גם סוקלים על ידו. לדידה לא אין להם. ורב חיסדה אמר אחד זה ואחד זה אין סוקלים. ואז דרב חיסדה לתמיד אמר רב חיסדה בני זה בתשע שנים ויום אחד. בתי זו בתשע שנים ויום אחד. הוא נאמן עם מישהו, אם הבן תשע הזה יבוא על מישהו מהקרובים או הבת שלוש מישהו יבוא עליה הוא נאמן לגבי קורבן אבל לא למכות ולא לעונשין תנא קו וסדר, רב חיס דה בני זה בין 13 שנה ויום אחד, ביטו זה בין 13 שנה ויום אחד. נאמן לנדרים ולחרמים ולהקדשות ולערכים. שכל זה רש"י אומר אם הביאו שתי שערות סימנו והרי הם גדולים לכל דבר. אבל לפני כן אפילו אם הם הביאו שתי שערות אני אומר שמא זה רק שומה בעלמא. אבל לא למכות ולעונשים, זאת אומרת שגם האבא לא נאמן לגבי מכות ועונשים. עד כאן דף ס"ג.